אז עצרנו בעניין הזה שהדור הזה זה כמו גמד על מישהו שמונק. נכון. אמנם הדור הזה חלל, אבל הדור הזה הוא לוקח את כל הכוחות שלו מעט ואת הקולמים. ונגמור את ההתוועדת המיוחדת הזאתי בתקווה גדולה שתכפו מיד ממש נזכה כולנו ביחד עכשיו לתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובאר הקודש ובבין שתמי קדוש הסנטי ותרחף מיד ממות לחיים ולבורוכה.